אז היום אנחנו נדבר על עוד כל מיני טכניקות כדי לזכור דברים, והדבר הזה שזה ארגון של דברים. אם יש לי רשימה, כל דבר, רשימה של פרטים, רשימה שרוצים לזכור, אז זה לארגן את זה בקבוצות, ואז זה הרבה יותר קל לזכור את זה. למשל, כשהולכים, אם רוצים לזכור רשימת קניות, יהיה הרבה יותר קל לקטלג את זה, מוצרי חלב, ירקות, לחמים, וככה גם יהיה יותר קל להגיע אליהם ולשלוף אותם. אז הדוגמה הראשונה למשל היא בנחמיה, פרק ד', כשהוא מקבץ סתם ומכין אותם למלחמה. אז יש כל מיני נשקים שכתובים פה. בהתחלה חרבות, רומחים וקשתות, ואז רמחים, מגנים, קשתות ושריונים. אז מה שאני עשיתי פה זה להגיד בהתחלה הוא מעמיד את כל העם, עם משפחות והכל, והוא מעמיד אותם עם חרבות, רומחים וקשתות. הוא ישר רק מה שנלחם, בלי דברים שמגינים, בלי מגינים ושריונים, כי אנחנו עכשיו במלחמה שצריך להילחם הכי חזק. ברמה אחר כך, כשכבר חצי וחצי, אז רמחים מגינים, קשתות ושריונים. יש לנו כן את המגינים, וגם נשקים שהם לטווח רחוק. רמחים וקשתות ולא חרבות. מה שאני אמרתי לעצמי, חצי מהעם או חלק מהעם הם צריכים למשוך זמן, לקרוא לשאר העם, ולמשוך זמן בינתיים האויב. ולכן יש להם מגינים ושריונים כדי שהם יגינו על עצמם, וקשתות ורמחים כדי לעכב את האויב כבר כשהוא מגיע מרחוק. והם לא צריכים נשק קרוב, כי השאר מגיע כבר עם נשק קרוב. אם זה איש שילחו המים, אם זה כאילו באחת ידו עושה מלאכה ואחד מחזק את השלח. יש להם כבר חרבות לשרעם, אבל המטרה של החצי של החלק הזה זה לעכב את התוקפים. ולכן יותר קל לזכור של בהתחלה, כשכל העם עומד, אז זה חרבות, רמחים ופשטות, להילחם, ואחר כך, כשחלק מהעם, אז מגינים ושרונים כדי להגן, וקשתות ורמחים כדי לעכב את התוקפים. כן, אז זאת נקודה אחת למשל, של לסדר פתאום להגיד, יש לי רשימה של כלי נשק, מה ההיגיון פה? עוד דבר, זה למשל עוזיהו, איזה כלים עוזיהו מכין? אז כתוב שהוא מכין לצבא שלו מגנים ורמחים וחובעים ושריונים ושריונות ושתות ולבני כלאים. אז איך זוכרים את זה? יש מלא מה לא מופיע, מה כן מופיע. אז אני אמרתי, יש לנו פה שתי קבוצות. אחד, מגינים, כובעים ושריונות, שזה נשקים, שזה להגנה. מגן, כובעים, קסדה ושריון. ונשקים אחרים זה רמחים, שתות ואבני קלעים, שזה לטווח הרחוק. אין פה חרבות בחנית. כן, אז זה מאוד עוזר לזכור את זה. וקצת מזכיר את נחמיה גם עם הנשקים. והנקודה עם כל הדבר הזה של לחלק, אם יש לי עכשיו רשימה של כל מיני נשקים או רשימה של כל מיני דברים, אני יכול למצוא פה תת קבוצות, ואז יותר קל לזכור את זה. גם ברשימות של שמות, אפשר לחלק את זה לתת קבוצות ולזכור את זה בעזרה י' למשל. אז לקחתי את הבנים של בני, 27, חילקתי את זה שלוש קבוצות של 9, כל אחת לשלוש, 3 על 3, הרבה יותר קל לזכור את זה. גם בנחמיה י' שלמדתי אז, לחלק את זה לפרשות, ואז יותר קל לזכור את זה ולעקוב של, אוקיי, אני יודע את הכל. אז לכו, תלמדו ככה, ותכתבו פה איך אתם השתמשתם בזה, עזר לכם, סרטונים אחרים, איך היה והכל. שבוע טוב.